רכשתם כרטיס למוזיאון דרך מועדון טוב, קרנות השוטרים או מגה לאן? נהדר. עכשיו יש צורך לשריין מקום באתר המוזיאון. לחצו על ועדים ומועדונים. בחרו את המועדון המתאים. קראו את ההוראות ולחצו המשך. בחרו את התאריך והשעה בה תרצו להגיע. בשתי השורות העליונות מלאו את מספר המבקרים. שימו לב שיש לסמן גם ילדים מתחת לגיל 5, למרות שהם נכנסים ללא תשלום. בתחתית הדף, מלאו את הקוד המופיע על הכרטיס, אותו קיבלתם מהמועדון בו רכשתם. אותו הקוד משמש לכל הכרטיסים. לחצו אוסף לסל. סיים הרשמה. מלאו את הפרטים ולחצו סיים הרשמה. הכרטיסים יגיעו לכתובת המייל אותה מילאתם. יש להציג אותם בקופת המוזיאון. בילוי נעים.